עכשיו עוד המלצות. שלום לליאת הלוי כהן. ערב טוב. טוב, אנחנו זקוקים להמלצות בחללים סגורים עם הגשם שתקף אותנו כמו הפלנטריום. כן, סגורים ומתוקים רצוי. אז את יודעת, כבר דיברנו בעבר שזה הפך להיות פה אימפריה של שוקולד כאן בצפון הקטן שלנו, וחוץ ממוזיאון השוקולד שנפתח בדפנה, במלון הגושרים, מציעים לנו באמת איזושהי סדנה ככה, איזשהו סוף שבוע שהם קוראים לו סוף שבוע של שוקולד. אז אפשר... סוף שבוע מנחם אפשר, לא? ללא ספק, מה יותר משוקולד חם, מרק כן. שוקולד חם. אז אפשר באמת ביום חמישי ליהנות מהרצאה מרתקת על עולם השוקולד, מנכ"ל שוקולד דה קרינה מעין זיוון, שאנחנו רואים את התמונות של המקום שלו עכשיו, גיורא צ'פלינסקי, והוא באמת ככה יספר גם על, בכלל על השוקולד, על ההיסטוריה, על התכונות הבריאותיות של החומר גלם. זו הרצאה אחת מיני הרצאות וסדנאות שהתקיימו שם בסוף השבוע. כן, כשגולת הכותרת זה סדנת שוקולד עם השוקוליטר מישהי, מי שמכיר אותו, באמת ככה שוקוליטר של הרבה מאוד שנים. יפה, וגם טעימות נקווה, אז כל זה בקיבוץ הגושרים בסוף השבוע, ויש לנו גם תערוכה. תערוכה, קצת תרבות. בטי רובינשטיין ציירת מחיפה עם תערוכה שנקראת קסם החיים במלון מצפה הימים. ככה, כמו שאפשר לראות, באמת הרבה מאוד צבעים, היא מציירת את נופי הארץ ככה הרבה שנים, מצלמת קודם כל, ואחרי זה מעבירה את זה לציור, מאוד צבעוני, מאוד, יש לה איזה, הסיסמה שלה זה שנעצור רגע ונסתכל על היופי הזה שיש מסביבנו. יפה, קסם החיים, המלצות בטעם טוב, תודה רבה לך, ליאת שוקולד ותערוכה, תודה.